תראה את הבור שזה עשה. תגיד לי, והייתה פה משפחה? כן, הייתה פה אימא עם 4 ילדים. וואי, וואי, וואי. In the past year, Hezbollah has launched more than 13,000 missiles, killing dozens, including children, and leaving widespread destruction in its wake. כל היקב נשרף. כשיש אזעקה, יש לנו 10 שניות להגיע לממ"ד. בדרך כלל בכניסה לממ"ד אני כבר שומע את הבומים מעליי. This once beautiful region, known for its agriculture and tourism, now tells a different story. אני גר במושב שומרה, מושב שמפונה מזה כמעט שנה. עקב תפקידי נשארתי בשומרה. בכל יום אני מגיע לבית שאין בו מרחב מוגן. המדינה לא דואגת לזה. בבתי אב במעלה יוסף למעלה מ-80-85% ללא מרחבים מוגנים. יש לנו בתי ספר עם אלפי תלמידים, וגם שם אין להם את המיגון הנדרש. Over 70,000 residents have been evacuated. Eliezer Amsalem, who has lived here his entire life, says this war is unlike anything he's ever experienced. פעם ראשונה בחיי שאני נוסע על רכב ממוגן בגלל האיומים, ובין היתר איום של ירי צלפים עלינו. Miri Levi, a lifelong resident of Moshav Goren, has endured evacuation, yet her community remains under constant threat. שבוע טוב אני... יקוטי, האבא שלו, נפטר מסכן בחנק. אני יודעת, מתו 2, גם עוד אחד מת שם. עוד אחד, גם יורם כהן. בשנה האחרונה מתו במעלה יוסף 25 קשישים. זה לא סתם קורה, זה קורה בגלל המצב. הרבה קשישים נפלו ונחבלו כתוצאה מריצה לממ"ד, למרחב מוגן, בתוך הבית מהלחץ. אחותי הגדולה שנים התריעה על מנהרות, וכולם צחקו עליה, מה את מדברת שטויות? הדברים בבית זזו לה הכל, בסוף גילו מנהרה מתחת לבית שלה. היום לא פחות מהמנהרה, גם הבית נורא בטיל נ"ט. יש תחושה של הפקרות, שהמדינה שכחה את הצפון. In time like this, preparedness can be the difference between life and death. IsraAid is here. We're working in more than 140 communities across the north of Israel. ישראל נכנסה נראה לי בזמן הנכון, במקום הנכון. זה מצב אחר, אף פעם לא היינו במלחמה כזאת של שנה. אף פעם לא היינו. המשאבים מסתיימים, המשאבים הכספיים, המשאבים הנפשיים של האנשים שעובדים עם אוכלוסיות, עייפים, אנחנו תשושים. מה אנחנו עושים לתינוק במקרה של חלק? Drawing on its global expertise in disaster response, IsraAid partnered with the Israeli Association of Community Centers, and together they established emergency response teams across the north. במצב של חירום, אנשים לא יודעים איך להתנהל. להשתמש בכוח המשיכה. קיבלנו כלים, איך להרגיע את האנשים במצב של חרדות, של לחץ, איך לבנות תוכנית עבודה, איך לרתום אנשים. 1, 2, 3, 4, 5. כמובן קיבלנו את כל הנושא של עזרה ראשונה, קיבלנו המון כלים, מודלים של איך להתנהל מול אנשים, איך לדבר. המשימה הלאומית שלנו לראות שהגליל הזה לא ננטש, ואנחנו משאירים את האנשים בבית. כל תוכנית כזו שמחזקת מנהיגות, היא מחזקת את תחושת השייכות של האנשים למקום, והסיכוי שהם יישארו לגור בגליל הוא יותר גדול. These teams are now training local leaders, providing them with the tools, knowledge, and equipment to guide their communities through crises and prepare for worst-case scenarios. לצאת לקהילה, לחפש את השותפים, לחפש את המתנדבים, ומי שבאמת יכול לעזור לנו בזמן חירום. הרבה עבודה, אני חושבת שצריך לעשות בזמן הזה, כדי לעבור את הצו החירום שנמצאים אנחנו פה. It's a pleasure to be here and to see everyone committed to supporting their community to make a real difference. כשבאה חברה כמו IsraAid ומספקת לנו את הכלים נוספים, זה מרים לנו את הראש מעל המים, וזה נותן לנו אוויר לנשימה.